היי חברים, שלום, מה שלומכם? אנחנו נמצאים בסניף היפה שלנו בהרצליה פיתוח. שאלתם אותנו הרבה מאוד שאלות לגבי הדגם החדש של קרוסריי, אז אני רוצה להסביר לכם ממש בקצרה על היתרונות. החברה היא חברה אוסטרלית, ותיקה מאוד. בעבר מכרנו אותם ואנשים עפו, ואני שמח שזה חזר השנה עוד פעם, ויש לנו את הזכות למכור את הגרילים המדהימים האלה של קרוסריי. כל הגריל הוא עשוי מנרוסה 304. יש אותו גם בגרסה של בילד אין, אז אפשר לשים את זה גם במטבחי חוץ. היתרון הכי הכי גדול זה בטכנולוגיה ובמיקום של המברים. למעשה אנחנו רואים כאן מברים קרמיים שהם בנויים בגב של הגריל ובחלק הקדמי של הגריל בצורה אלכסונית, והחום פה הוא מאוד מאוד חזק, מאוד ממוקד, והתוצאות של הצריבה הן פשוט פנטסטיות. מי שעובד באינפרה אדום ושהוא מכור כמוני אף על הצורה של הצליעה הזאת. יש לזה גם עוד יתרון שאני מאוד אוהב, שזה מאוד חסכוני בגז. עכשיו צריך לשים לב טוב טוב, הרבה מאוד יצרנים אומרים שיש להם אינפרה אדום, זה נכון, גם בחוות שהיא נמצאת על הקיריים, כשהיא פולטת החום אפשר להגיד שזה אינפרה אדום, אבל כשמתכוונים בגרילי גז לחום של אינפרה אדום, צריך לשים לב שהמבר הוא קרמי, לא נרוסטה, לא יציקה ולא שום דבר אחר. רק מבר קרמי ייתן את התכונות שאנחנו רוצים שיהיו, שזה המיקוד, שזה העוצמה, שזה החיסכון בגז, הצריבה המאוד מדויקת וחזקה הזאת. בגריל הזה, בזכות הטכנולוגיה שלו, אפשר לעבוד איתו גם עם מכסה פתוח, כמובן גם עם מכסה סגור. ואחד היתרונות הגדולים ביותר שאני מאוד אוהב, שהקומה השנייה שלו ענקית. בדרך כלל בגרילי גז הקומה היא מאוד קטנה, כמובן שאפשר גם לשלוף את הקומות האלה אם רוצים, וזה פשוט פנטסטי ונהדר. הצדדים שלו מיציקת אלומיניום על הנרוסטה. יש לנו פה את העגלה שלו, כמובן, כל המגשי שומנים שהם משתפים מקדימה. זהו, נתראה בסרטון הבא, תודה רבה. ומי שהולך לקנות אותו, הוא הולך לעוף על הגריל הזה. זה גריל האספנים.